אוקיי, המטרה פעם תהיה לדבר על לימפדנופתיה. כלומר, יש קשרי לימפה מוגדלים באזורים, בעיקר נדבר על הצוואר, והשאלה היא מה עושים איתם, גידוליים, זיהומיים, ריאקטיביים, שפירים, האם זה לימפה? אוקיי, אז בדרך כלל זה מגיע באזור ה-SCM בצוואר, בדרך כלל בקבוצות. מדברים על קשרי לימפה שנראים מחשידים ולא מחשידים, כאשר רוב הריאקטיביים, מה שאנחנו נעשה בעיקר מעקב, ריאקטיבי לא יודע לזה מחלה ויראלית ודברים כאלה, זה קשרי לימפה קטנים, ניידים, לא מקובעים, רכים ולא קשים, רגישים, כן, כואבים כשנוגעים בהם, בחלק הקדמי של הצוואר, anterior triangle, במשולש הקדמי, וחוץ מזה הילד בריא סך הכל, רוב הסיכויים שקשרי לימפה כאלה הם קשרי לימפה ריאקטיביים וצריכים מעקב. אבל אם הקשר לימפה מקובע, לא רגיש, קשה, גדל באזורים סופרקלביקולריים, אז להיות עם חשד גבוה, בייחוד אם יש גם תסמינים של הזעות לילה, עיבוד משקל וחום שבא והולך, זה יכול לסמן לנו על סיכון למחלה משמעותית. כדי להעריך את קשרי הלימפה המדיאסטינליים, אפשר לעשות צילום חזה או CT עם חום הניגוד, וכשאנחנו אומרים ריאקטיב, אנחנו מדברים על מחלה נגיד ויראלית ודברים כאלה שהם בדרך כלל בצוואר הקשרי לימפה, ויכולים להיות גם מזיהומים בקטריאליים שהם פיוגנים, למשל גרופ A סטרפ או סטאפרוס, שיכולים לגרום לפיוגניק לימפדנופתי, שזה אומר שיש יכול להיות מוגלה בפנים, ואז כשיש לנו קשרי לימפה ש... כן, אז זה עבור לימפדנופתי הפיוגנית. אוקיי, אם יש לנו קשרי לימפה שיש להם, שאנחנו נוגעים בהם ואנחנו מרגישים פלוקטואציה, נוזל, נקרוזיס שם בפנים, נוזל שזז, אז יכול להיות שזה נקרוזיס באמת בפנים, וקשרי לימפה כאלה צריכים לעבור אספירציה או ניקוז. אוקיי, ואם יש לנו קשרי לימפה על רקע של טוברקולוזיס, אלה יצטרכו הוצאת בלוטות ניתוחית ולא כימותרפיה, כי הם לא מגיבים לכימותרפיה. זהו. אז זה היה לימפה נובתיה קצת, אחד מהגורמים השכיחים לפנייה לכירורג ילדים. שקשרי לימפה יכולים להיות כמה סוגים, בעיקר דיברנו על זה הצווארי, יכולים להיות שיותר לכיוון השפיר, קטנים, רגישים, רכים, לא מקובעים, לעומת זה יכולים להיות מחשידים, שזה קשים, מקובעים, גדולים, גדלים, עם תסמינים של ילד שהוא לא הכי בריא, הזעות לילה, ירידה במשקל, חום שהולך ובא. ולפי הכיוונים האלה נדע האם אנחנו צריכים מעקב או האם אנחנו צריכים יותר לחשוד ובהתאם לבדוק. גם האזור יכול לכוון אותנו, האם זה אנטריו צרוויקל או שזה סופרקלביקולר שזה יותר מחשיד אותנו. זהו, תודה רבה לכם, זה היה לימפדנופתיה בקצרה.